זה סמיר מועלם. הוא נמלט מעיראק לפני 40 שנה, משאיר מאחור רכוש משפחתי במיליוני דולרים. אנחנו יוצאים איתו למסע חייו בניסיון להבין מדוע מסתירה ממנו מדינת ישראל את המסמכים שרק איתם יוכל לתבוע את רכושו בחזרה. שם. שלום. אנחנו באנו לחפש מסמכים שקשורים לרכוש יהודי ארצות ערב. אני מראש אומרת שהרבה מהחומר הזה יהיה חסוי עדיין. חסוי? כן. למה? יהיה שם עניין של צנעת הפרט. החומר שקשור לזה סגור ל-70 שנה. גם חסויים לאנשים עצמם? זאת אומרת, אם באים אנשים שרוצים לבדוק לגבי הרכוש שלהם, כן. מאיזה סיבות הוא חסוי? מסיבות ביטחוניות. ביטחוניות? כן. סליחה, אסור לצלם את המסך הזה. מה יכול להיות ביטחוני בפיצוי ליהודים? עוזר? תזכרו רגע, זה חומר שאי אפשר לעיין בו. אני לא חושבת שאתם צריכים ככה חופשי לדבר על זה. למה? זה רגיש? כי זה מדיניות של הממשלה. עוד נחזור למסע חיפוש המסמכים של סמיר. מרבית היהודים ממדינות ערב נמלטו על חייהם ולא הצליחו להוציא את המסמכים המעידים על הרכוש שהותירו שם.